היי, אדם, מרינה וכאן ביום השיפוצים, אז הנה, קחו. פרויקט חדש בנהריה, זה הבית. אנחנו נעשה פה הדבקה על הרצפה, יעשו פה מטבח חדש, נעשה פה קרניז בשביל המזגנים, נשפץ פה את המקלחת הזאת, נפרק את האמבטיה פה, נפרק את האמבטיה, נעשה להם מקלחון, נעביר אותם למונובלוק, הם לא רוצים את הסמויות. כן, וגם פה בחדר הזה אנחנו נעשה את אותו דבר, נפרק את הסמויה, נשים מונובלוק, נעשה להם קרמיקה עד התקרה, ובסוף יצא יפה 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 יפה. ולא לשכוח להישאר מאוחדים ולא לשכוח לחייך כל היום. ביי.